שלום וברכה, מסכת ברכות, דף כ"ד עמוד א'. אומרת הגמרא, והיכה מה נחלו? אנחנו למדנו שמותר לשים כשיטת שמואל את התפילין מתחת למרשותיו כשהוא הולך לישון. שואלת הגמרא, האם ממש מותר לשים אותם מתחת למרשותיו? והיכה מה נחלו? והיכן מניח אותם? אמר רבי ירמיה, בין קר לכסת שלא כנגד ראשו. יכול לשים אותם בין הקרית לבין הסדין, אבל לא ממש מתחת לראשו, אלא ליד ראשו. אומרת הגמרא, ואת, אני רבי חייא, מניחן בכובע תחת מרשותיו. רבי חייא כותב מפורש שלכאורה שמותר ממש מתחת למרשותיו בכובע, בתוך איזה בגד. אומרת הגמרא, דמפיק ללמורשה דכובע לבר. הכובע עצמו זה היה שק הזה, אז את פתח השק הוא היה שם מתחת למרשותיו, אבל התפילין היו נמצאות בתוך השק שנמצא ליד מרשותיו. בוודאי שאסור לישון על התפילין עצמם. בר כפר הצעיר לו בקילטה, ומפיק למור שהון לבר. הקילטה זה הייתה יריעה, כמו שמסביר כאן רשי, שפרוסה מעל המיטה. הוא היה קושר את התפילין ליריעה, ואת הבליטה של הקשר ואת התפילין עצמם היה שם בצד החיצוני של הקילה, לא לכיוון המיטה, אלא לכיוון החוץ. אומרת הגמרא, רב שישה ברי דרבידי, מה נחלו השרשיפה, על הכיסא הקטן היה שם אותם, על הכיסא הקטן של ידו, ופרי סודר עליו, והיה מכסה אותם בסודר. אמר רב אמנונה ברי דרב יוסף, זימנה חדה, פעם אחת, הווקאים נקמי דרבה, מספר רב אמנונה, שהוא היה עומד לפני רבה, ואמר לי, זיל הייתי לי תפילין. הוא אמר לו, לך תביא לי בבקשה את התפילין שלי. והשכחתינו בין קר לכסת שלא כנגד ראשו. וכמו שאמרנו, הוא מצא אותם בין הקר לכסת, לא במקום שבו שמים את הראש. והווה ידענה דיום תבילה, ואני ידעתי, ככה מספר רב אמנונה, שזה היה יום התבילה של אשתו של רבה. ולאגמור הנהלכה למעשה הוא הדבד. מה שהוא אמר לי להביא את התפילין שלו היה ללמד אותנו שגם בשעת השמיש מותר שהתפילין יהיו מחוסות בין קר לכסת שלא כנגד ראשו, כל זה כדי לשמור עליהם. באי מיני רב יוסף בריידר רב נחוניה מרב יהודה, שניים שישנים במיטה אחת, מהו שזה יחזיר פניו ויקרא קריאת שמע, וזה יחזיר פניו ויקרא קריאת שמע? מדובר בשני אנשים שישנים במיטה אחת, ככל הנראה מדובר על ערומים. ולכן אומרת הגמרא, האם מותר לאחד לסובב את הראש לצד זה, ולשני לסובב את הראש לצד זה, ולקרוא קריאת שמע? אמר לי, הכי אמר שמואל, ואפילו אשתו אמו. אומרת הגמרא, מה זה מוכיח? מה תקיף לרב יוסף? אשתו ולא מבעיה אחר? עד הרבה, אשתו כגופו, אחר לאו כגופו. מה אתה מוכיח לי מזה שאפילו אשתו אמו? בוודאי שאם אשתו מותר, כיוון שהוא רגיל בה. אבל אדם אחר, אולי חס ושלום, יעלה בו איזשהו הרהור ויהיה אסור. אומרת הגמרא, מי טיבי, שניים שישנים במיטה אחת, זה מחזיר פניו וקורא, וזה מחזיר פניו וקורא, כמו שראינו לגבי הברייתא מקודם. ותניא אחריתי, הישן במיטה, ובניו ובני ביתו בצידו, הרי זה לא יקרא קריאת שמע, אלא אם כן הייתה תלית מפסקת ביניהם. ואם היו בניו ובני בניו, בני ביתו קטנים, מותר. אתה רואה בברייתא השנייה, כתוב מפורש, שרק אם יש תלית שמפסיקה מותר, אבל אם לא אסור. בישלמה לרב יוסף לא קשיא, רב יוסף שהתקיף את שמואל, אמר לו, אני אומר, אשתו מותר, אחרים אסור, והנה יש שתי ברייתות שמסתדרות עם זה, הבא אשתו, הבא אחר, הברייתא שכותבת שמותר זה אשתו, הברייתא שכותבת אסור זה באחר, אלא לשמואל קשיא, שמואל אמר, מותר עם כולם. אומרת הגמרא, אמר לך שמואל, לרב יוסף מניחה, שמואל אומר, גם לך קשה, למה לך קשה? כי אתה אמרת שאשתו מותר. אבל מה כתוב בברייתא השנייה? והתניא היה ישן במיטה ובניו ובני ביתו במיטה. מי זה בני ביתו? זה אשתו. ובברייתא השנייה כתוב שאשתו אסור. אם כן, גם לך קשה, כי אתה אמרת שאשתו מותר. לא יקרא קריאת שמע, אלא אם כן אתה תליתו מפסקת ביניהם. אלא מה יתלך למימר? אשתו לרב יוסף תנאי? לדידי נמי תנאי. בקיצור, ראינו שתי ברייתות עם מחלוקת תנאים. גם שמואל צריך להסביר שיש, רב יוסף, סליחה, צריך להסביר שיש כאן מחלוקת תנאים לגבי אשתו. האם מותר לקרוא קריאת שמע עם אשתו או אסור? צריך לסובב פניו או לשים תלית או שלא? וגם לשיטתי, אומר שמואל, גם לשיטתי יש פה מחלוקת תנאים, וברייתא אחת הולכת כמותי. אומרת הגמרא, אמר מר, זה מחזיר פניו וקורא קריאת שמע, והאיקה אומר אגבות, הרי בסופו של דבר הם נוגעים באגבות, במשהו הם כן נוגעים. אומרת הגמרא, מסיילה לרבונה, דאמר רבונה, אגבות אין בהם משום ערווה, אגבות לא נחשבות ערווה, ולכן אין בעיה שזה נוגע. אומרת הגמרא, למה מסיילה לרבונה, האישה יושבת וקוצה לחלתה ערומה, מפני שיכולה לחסות פניה בקרקע, אבל לא האיש. אמנם אסור לברך ערומים משום ערווה, אבל כשהאישה יושבת, הערווה מכוסה, ולכן מותר לה לברך בצורה כזאת על הפרשת חלה. אבל האיש, גם כשהוא יושב, ערוותו נראית, ולכן אסור לו לברך, ערום.
אומרת הגמרא, תרגם הרב נחמן, והנה הוכחה מצוינת לדברי רב הונא, שהגבות אין בהם משום מרווה, כי גם כשהאישה יושבת בצורה כזאת, עדיין הגבותיה נראות, ואם כך מותר לה לברך, סימן שהגבות זה לא ערווה. אומרת הגמרא, תרגם הרב נחמן בר יצחק, כגון שהיו פניה תוחות בקרקע. אומר לו, אין הוכחה מכאן שהגבות זה לא ערווה. למה? כי יכול להיות שהאישה יושבת בצורה כזאת, שגם הגבותיה לא נראות. ולכן, כגון שהיו פניה תוחות בקרקע, זה צורת ישיבה כזאת, רש"י מסביר כאן, שהגבותיה גם לא נראות. ולכן, אל תוכיח מכאן שהגבות זה לא ערווה. אמר אמר, אם היו בניו ובני ביתו קטנים, מותר. מה זה קטנים? עד איזה גיל זה? ועד כמה? אמר, הכניסת תינוקת בת 3 שנים ויום אחד, ותינוק בן 9 שנים ויום אחד. רש"י אומר, זה הזמן שבו הם מתחילים להיות ראויים לביאה. איכא דאמרי, תינוקת בת י"א שנה ויום אחד, ותינוק בן 12 שנה ויום אחד. אידי ואידי, אז מה ההבדל בין הגילאים האלה? למה פה זה 11 ו-12 ושם זה 3 ו-9? אומרת הגמרא, אידי ואידי, עד כדי שדיים נכונו ושערך צימח. זאת אומרת, השאלה אם זה בכלל שהם ראויים לביאה, או שכבר הם ראויים לפיתוי לביאה. זאת אומרת, שכבר שדיים נכונו ושערך צימח, הם כבר ממש ראויים לביאה, ולכן השאלה איך מסתכלים על הגיל הקטן. אומרת הגמרא, אמר לרב כהנא לרב אשי, הטעם אמר רבה, אף על גב דטיובתא דשמואל, הלכתא כבדי דשמואל, הכא מאי. אומרת הגמרא, אנחנו אמרנו מקודם, בסוף העמוד הקודם, שההלכה כשמואל, למרות שלו, שיש עליו קושיה מברייתא. מה ההלכה כשמואל? לגבי זה שמותר לשים תפילין מתחת למרשותיו, כשהם לידו, אפילו אשתו אמו, כדי לשמור עליהם. האם גם כאן ההלכה כשמואל, לגבי שניים שישנים, ששמואל אמר שמותר אפילו באשתו אמו, ואפילו באחר, להחזיר פניו ולקרוא קריאת שמע. אולי גם כאן ההלכה היא כמו שמואל? אמר לי, אתו כולו בחד המחת המחתלו? מה, כל פעם ששמואל יגיד משהו, הכל יהיה הלכה כמותו, למרות שיש סתירה עליו? אלא היכא דאיתמר איתמר, והיכא דלא איתמר לא איתמר. כאן לגבי שניים שישנים, אם מותר להם לקרוא קריאת שמע אחד ליד השני או לא, אין הלכה כמותו. או אנחנו לא, לפחות לא אומרים בוודאות שהלכה כמותו. לגבי שמירת התפילין, כן הלכה כמותו. אמר לרב, מרי לרב פאפה, שיער יוצא בבגדו, שיער תחתון ליד הערווה שיוצא בבגדו, האם מותר לקרוא כנגדו קריאת שמע או אסור? מהו? האם זה שיער ערווה או לא? אומרת הגמרא, קרא עליה, עלי, שיער שיער, שיער זה שום דבר, אין בעיה לקרוא כנגד שיער הערווה. אמר רבי יצחק, טפח באישה ערווה. למאי, אומרת הגמרא, למאי נפקמינה? כשאתה אומר תכף באישה ערווה, למה נפקמינה בדבר הזה? אילי, מה להסתכל לי בה? אם אתה רוצה להסתכל כדי ליהנות, ואמר רב ששת, למה מנה כתוב תכשיטין שבחוץ עם תכשיטין שבפנים? לומר לך, כל המסתכל באצבע קטנה של אישה, כאילו מסתכל במקום התורף. כשאנחנו בתרומת המשכן, הם הביאו קומז ואת כל התכשיטים שלהם, מנה תכשיטים של ערווה עם תכשיטים של בחוץ. לומר לך שאם אדם מסתכל כדי ליהנות, לא משנה אם הוא מסתכל אפילו באצבע קטנה של אישה, זה אסור. אלא אומרת הגמרא, אז למה נפקא מינה טפח באישה ערווה? באשתו ולקריאת שמע. זאת אומרת, אם טפח מגולה אומר רש"י, והוא רוצה לקרוא כנגדה, ויש בה טפח מגולה שלא רגיל להיות מגולה, אז אסור לקרוא כנגדה קריאת שמע. אמר רב חסדא, שוק באישה ערווה, שנאמר גלי שוק, עברי נהרות. וכתיב, תגל ערוותך וגם תראה חרפתך. כתוב במפורש ערווה לגבי השוק, ולכן שוק באישה ערווה. אמר שמואל, כל באישה ערווה. אגב, צריך להגיד שרש"י כותב כאן שוק, הכוונה היא באשת איש. עיקר הדין נאמר על אשת איש. אמר רב ששת, אמר שמואל, כל באישה ערווה שנאמר, כי קולך ערב ומראך נווה. אומר רש"י, כיוון שהוא משבח את זה וכנראה תאב בדבר הזה, יש בזה דין ערווה. אמר רב ששת, שיער באישה ערווה שנאמר, שערך כדר העיזים, גם את זה הוא משבח, ולכן גם בדבר הזה יש ערווה. אמר רבי חנינה, אני ראיתי את רבי שתלה תפיליו. שרבי חנינה מעיד שרבי תולה את התפילין שלו. מייטב שואל את הגמרא, תולה תפילה ויתלו לו חייו, ודורשי חמורות אמרו, והיו חייך תלויים לך מנגד, זה התולה תפילה. משמע שאסור לתלות את התפילין. לא קשיא, הא ברצועה, הא בקציצה. כשאתה תולה את התפילין, הקציצה הכוונה היא לבית. כשאתה תולה תפילין מהרצועות והבית משתלשל ומדלדל, זה לא ראוי וזה ביזיון. אבל אם אתה תולה את הקציצה, את הבית עצמו על המתלה, והוא עומד כמו שצריך, ורק הרצועות משתלשלות, בזה אין בעיה. אומרת, כמו אבי בית אימה, לא שנה רצועה ולא שנה קציצה אסור. לפי דעה שנייה כאן, אסור לתלות לא מהבית ולא מהרצועות. וחיתלה רבי בקיסטה תלה, ומה שמדובר כאן זה שהוא שם אותם בתוך התיק שלהם, ואת התיק עצמו הוא תלה על המתלה.
שואת הגמר, אי אחי, מה אילי מאמרה? אומרת הגמר, אז מה החידוש? בוודאי שמותר לתלות ככה את התפילין, אלא אומרת הגמר, מהו דתימה, טיבאי הנחה כספר תורה, כמה שמען שלו. להניח ממש את התפילין ולא לתלות אותם בכלל, זה אין חובה, כמו שיש בספר תורה חובה, להניח אותו ולא לתלות אותו. ואמר רבי חנינה, אני ראיתי את רבי שגיהק באמצע תפילה, ופיהק, ונתעטש, ורק, רק הכוונה היא ירק. הוא ממשמש בבגדו, אבל לא היה, ממשמש בבגדו הכוונה היא להעביר קינה שעוקצת אותו, אומר רשי. אבל לא היה מתעטף. אומר רשי, אם נפלה תלית שלו, וכשהוא מתפלל, לא היה נוטלה מחדש ומתעטף, כיוון שזה נחשב להפסק. וכשהוא מפהק, היה מניח ידו על סנטרו, היה מסתיר את הפיהוק שבפיו. אומרת הגמרא, מיתי והיה משמיע קולו בתפילתו, הרי זה מקטני המנה. כאילו הקדוש ברוך הוא לא שומע, אתה צריך לצעוק לו. והמקביה קולו בתפילתו, הרי זה מנביאי השקר. ומי שמקביה עוד יותר, הוא נחשב מנביאי השקר שהיו צועקים. שנאמר, אומר רשי, ויקראו בקול גדול. מגהק ומפהק, הרי זה מגסי הרוח. המתעטש בתפילתו, זה סימן רע לו. ויש אומרים, ניכר שהוא מכוער. הרק בתפילתו, מי שיורק בתפילתו, כאילו רק בפני המלך. כיוון שאדם עומד בתפילתו לפני מלך, כאילו היית יורק לפני מלך. אומרת הגמרא בישלמה אומרת עכשיו זה קושייה, כי אנחנו אמרנו מקודם שרבי היה מגהק ומפהק ונתעטש ורק כל מה שאנחנו רואים כאן שאסור לעשות. אלא מה אומרת הגמרא? מגהק ומפהק לא קשיה. לגבי מגהק ומפהק אפשר לתרץ. כאן לאונסו, כאן לרצונו. אם אדם לפעמים גיהוק ופיוק באים מאונס, מאונס אין בזה בעיה. אבל אם זה מרצון, על זה נאמר כל מה שאמרנו כאן שאסור. אלא מתעטש המתעטש קשיה, בכל מקרה מתעטש זה תמיד לאונסו. אז למה פה כתוב שאסור, פה כתוב שזה לא טוב, ושם כתוב שרבי היה עושה את זה? אומרת הגמרא, מתעטש המתעטש נמי לא קשיה. כאן מלמעלה, כאן מלמטה. מלמעלה התעטשות מהפה, אין עם זה בעיה, וזה מה שרבי עשה. אבל התעטשות מלמטה, שזה מה שנקרא הפכה, זה סימן רע, ולא לעשות את זה. דאמר רב זעירא, המילתא, הבלעי לי בי רב אמנונה, ותקילה לי ככולי תלמודי. זאת אומרת, את זה שמעתי בבית מדרשו של רב אמנונה, וזה חשוב בעיניי, כמו כל מה שלמדתי. מה זה הדבר הזה? המתעטש בתפילתו, סימן יפה לו. והכוונה היא כאן למתעטש בפיו, באמצע תפילתו, זה סימן יפה לו. למה? כשם שעושים לו נחת רוח מלמטה, כך עושים לו נחת רוח מלמעלה. יש בזה איזה סימן טוב. אומרת הגמרא, אלא רק הרק קשיא, אז נשאר לנו רק לגבי היריקה שלו, היריקה קשיא, אומרת הגמרא, רק הרק נמי לא קשיא. אפשר כדי רב יהודה, דאמר רב יהודה, היה עומד בתפילה, ונזדמן לו רוק, מבליעו בתליתו, ואם תלית נעו, מבליעו באפרקסותו. זאת אומרת, זה יריקה שמותרת, אם יש לו רוק שהוא חייב להוציא, או ישים את זה בתליתו, או ישים את זה באפרקסותו, בתיק שלו, אבל לא יירק, כאילו יורק לפני מלך. רבינה, הווקאי אחורי דרב אשי, נזדמן לו רוק, פתקה לאחורי. רבין היה עומד מאחורי רב אשי, ונזדמן לו רוק, והוא עשה את היריקה אל הרצפה לאחוריו. אמר לי, לא סבר למר לעד דרב יהודה, מבליאו בפרקסותו, הרי אנחנו למדנו שאת הרוק חייבים לשים או בתליתו או בפרקסותו. אמר לי, אנא, אני נדעתי, אני מפונק ואני עדין, ולא יכול לראות רוק בתיק שלי או בתלית שלי. המשמיע קולו בתפילתו, הרי זה מקטני המנה. אמר אבונה לא שנו אלא שיכול לכוון את ליבו בלחש, אבל אין יכול לכוון את ליבו בלחש, מותר, אז מותר להתפלל בקול, אם זאת הדרך היחידה שלו לכוון. והנמילה ביחיד, אבל בציבור אסור, כיוון דעתי למטרד ציבור. אז זה יטריד את הציבור, ובציבור גם אם לא יכול לכוון, אסור לו להגביה קולו בתפילתו, להשמיע קולו בתפילתו. רבי אבא אבק המשתמת מני דרב יהודה, דאבק הבאי למסק לארד ישראל. רבי אבא רצה לעלות לארץ ישראל, ורב יהודה אמר שאסור לעלות לארץ ישראל מבבל. דאמר רב יהודה, כל העולה מבבל לארץ ישראל עובר בעשה, שנאמר בבל היובהו, ושם היו עד יום פוקדי אותם נאום השם. אז כיוון שאסור לעלות לבבל, ורבי אבא רצה, אז הוא השתמת מבית המדרש, הוא לא רצה שרב יהודה יראה אותו. אבל הוא אמר, ללמוד אני צריך. אמר, איזיל ואשמה מיני מילתא מבית ועדה, אני אלך וישמע מאחורי או בצורה מוסתרת את דבריו של רבי יהודה, והד הרפיק, ואחרי זה יצא. אז על אשכחה לתנא דקתני כמיד רב יהודה, הלך ושמע את התנא שעומד לפני רב יהודה ואומר את הדבר הבא. היה עומד בתפילה ונתעטש, ממתין עד שיחלה הרוח וחוזר
הוא מתפלל. זאת אומרת, אם הוא התעדשות של מטה, צריך לחכות שתכלה הרוח, ורק אז לחזור ולהתפלל. איקה דאמרי, היה עומד בתפילה וביקש להתעטש מרחיק לאחריו דלת אמות, עד כדי כך, באמצע תפילת 18, ירחיק לאחוריו דלת אמות, הוא מתעטש, יפיח, הוא ממתין עד שיכלה הרוח, וחוזר ומתפלל ואומר, ריבונו של עולם, יצרתנו נקבים נקבים חלולים חלולים. גלוי וידוע לפניך, חרפתנו וכלימתנו בחיינו ואחריתנו רימה ותולעה. ואחרי שהוא אומר את הדבר הזה, מתחיל ממקום שפסק. אמר, אילו לא באתי אלא לשמוע דבר זה דעי. נהנה רבי אבא מאותם דברים, ואמר, עכשיו אני יכול לצאת לארץ ישראל, אלמלא לא באתי אלא לשמוע את זה דעי. תנו רבנן, היה ישן בתליתו ואינו יכול להוציא את ראשו מפני הצינה. חוצץ בתליתו על צברו וקורא קריאת שמע. הגיע זמן קריאת שמע והוא ישן במיטתו, עכשיו הוא רוצה להגיד אבל הוא לא יכול לצאת כי מאוד קר. אז אומרת הגמרא, הרי הוא ישן ערום, אז הוא חייב לחצוץ בין ראשו לבין הערווה. לכן הוא ישים את התלית סמוך לצברו וכך הוא יחצוץ בין ראשו לערווה ויכול להגיד כך קריאת שמע. ויש אומרים על ליבו. יש כאלה שאומרים שישים את זה מתחת לליבו, שליבו יהיה חוצץ, שהתלית תחצוץ בין הערווה לבין הלב. ותנא קמא, הרי ליבו רואה את הערווה, איך יכול להיות שתנא קמא מתיר דבר כזה? כסבר, ליבו רואה את הערווה מותר. אין בעיה שהלב יראה את הערווה, אבל שהעיניים, הראש, לא יראה את הערווה. אמר רבון אמר רבי יוחנן, היה מהלך במבואות המתונפות, מניח ידו על פיו וקורא קריאת שמע. מותר לו לחסות את פיו בידו ולקרוא קריאת שמע למרות שזה מבואות המתונפות. אמר רב פיזדה, האלוהים, לשון שבועה, אם אמרה לי רבי יוחנן בפומי לא צייתנה לי. לא הייתי הולך מבואות המתונפות, מסתיר וקורא קריאת שמע. הייתי מחכה ועובר את המבואות ואז קורא קריאת שמע. איקה דאמרי, אמר רבי ברכה, אמר רבי יהושע בן לוי, היה מהלך במבואות המתונפות, מניח את ידו על פיו וקורא קריאת שמע. אמר לי רב חיסדא, האלוהים, אם אמרה לי רבי יהושע בן לוי בפומי, לא צייתנה לי. הם לא אמרו שלא סביר שמותר לקרוא קריאת שמע במבואות המתונפות, גם אם אתה שם את היד על הפה. ומי אמר רב הונא אחי, ואמר רב הונא, תלמיד חכם אסור לו לעמוד במקום התינופת, לפי שאי אפשר לו לעמוד בלא עירור. תורה, רב הונא מקודם אמר שמותר לשים את היד ולקרוא קריאת שמע, ואילו כאן אנחנו רואים שאסור לעמוד במקום התינופת, כיוון שאסור להרהר שם בדברי תורה. סתירה, אומרת הגמרא, לא קשיא, כאן בעומד, כאן במהלך. בעומד ודאי שאסור, ולכן אסור לתלמיד חכם לעמוד במבואות המתונפות, אבל כשהוא הולך מותר לשים ידו על פיו ולהמשיך לקרוא קריאת שמע. אומרת כבר, מי אמר רבי יוחנן אחי? ואמר רבי ברכן, אמר רבי יוחנן, בכל מקום מותר להרהר מדברי תורה, חוץ מבית המרחץ ומבית הכיסא. אומרת כבר, רבי יוחנן הוא זה שאמר שאסור לשים ידו, והוא לא היה מקשיב, ולא היה אומר, לא יכול להיות שרבי יוחנן אומר דבר כזה, כיוון שכאן הוא אומר שבכל מקום מותר להרהר בדברי תורה. אומרת כבר, וחית, אם ההכנה מכאן בעומד, כאן במהלך, אולי גם כאן תחלק בין עומד לבין מהלך. במהלך מותר, בעומד אסור. אומרת כבר, איני, והרבי אבאו אבי כאזיל בטרידה רבי יוחנן, ואבי כקרי קריאת שמע, כמעט המבואות המתונפות אישתיק. אמר לרבי יוחנן, להיכן האדר, אתה רואה מפורש מהסיפור הזה, שהוא הגיע למבואות המתונפות ושתק ולא כיסה את ידו, את פיו בידו ואמר, ואחרי זה הוא גם שאל, אמר לרבי יוחנן, להיכן אני צריך לחזור? אמר לי, אם שהית כדי לגמור את כולה, חוזר לראש. זאת אומרת, אמנם זה קרה לרבי אבאו, אבל רבי יוחנן אמר לו שהוא צריך לחזור לראש, כיוון שהוא שתק במבואות המתונפות. סימן שרבי יוחנן סובר שכן שותקים במבואות המתונפות. אומרת הגמרא, האחי כאמר לי, לדידי לא סבירה לי, זה לא סתירה לרבי יוחנן. רבי יוחנן אמר, אתה רבי אבא נוהג בדבר הזה, אז תחזור לראש. אני סובר שבכלל היה מותר לך להמשיך. לדידך, זה סבירה לך אם שהיית כדי לגמור את כולה, חוזר לראש. תניא כבתי דרב הונא, תניא כבתי דרב חיסדא. תניא כבתי דרב הונא, המהלך במבואות המתונפות, מניח ידו על פיו ויקרא קריאת שמע, כמו שרב הונא אמר. ותניא כבתי דרב חיסדא, היה מהלך במבואות המתונפות, לא יקרא קריאת שמע. ולא עוד על שאם היה קורא, ובא פוסק. זאת אומרת, אם אני אקרא את זה נכון, ולא עוד על שאם היה קורא ובא, פוסק, חייב לפסוק. אסור לו להמשיך לקרוא קריאת שמע. לא פסק מהי. עכשיו, אם הוא לא הפסיק, אמר רבי מיישע, ברברי דרבי ישע בן לוי, עליו הכתוב אומר, וגם אני נתתי להם חוקים לא טובים, ומשפטים לא יחיו בהם. עד כדי כך נאמר עליו, שהוא נוהג בדברים האלה, לא כמו שצריך לנהוג בהם בקדושה.
רבי אסי אמר, הוי מושכי העוון בחבלי השב, רש"י ותוספות כאן מעניינים מאוד, חבלי השב הכוונה היה יכול להפסיק את הדיבור סתם, הוא גרם לעצמו רעה. רב עדא בר אבא אמר, מהכה, כי דבר השם בזה, דבר השם הכוונה היה דיבור, הוא דיבר בדברי קדושה, במבואות המתונפות, הוא בזה. עכשיו, אם פסק מה שכרו, אמר רבי אבא, עליו הכתוב אומר, ובדבר הזה תאריכו ימים. עד כדי כך, זה השכר שמי שיודע להפסיק בדברי תורה במבואות המתונפות. עד כאן.